ברשות מוריי ורבותיי ומורותיי, כפי ששמעתם, מה שהתבקשתי זה בעצם לזכור את, את סיפורם של השומרונים, ככה מצד אחד לעשות את זה רוחבי, כלומר ככה, במבט על, במעוף הציפור על התקופות ההיסטוריות של השומרונים, ומצד שני, עד כמה שאפשר בכל זאת להעמיק ולחדד את הדברים, לדייק את הדברים באמצעות מקורות, והכל בזמן המצומצם שיש, שיש ברשותנו. אז נתחיל קודם כל שאלת מוצא השומרונים. רגע. אני לא מכוון את זה למקום הנכון, אני מכוון את זה לשם. רגע. איפה זה? איזה אמור? מה זה אמור להיות? זה לא אמור להיות זה? זהו. זה כן עובר. אוקיי. חורבן ממלכת ישראל, שנת 722 לפני הספירה. האשורים עולים כמובן מצפון, ממסופוטמיה, ובתום מצור על שומרון, ממלכת ישראל נופלת בידי, זה קורה בימיו של סרגון, של סרגון השני, שהיה שליט האימפריה האשורית. מלאכה שהתחיל בה כנראה עוד קודם לכן אחיו, אבל אני... רגע. מה קורה פה? זה איזה זה? זה... זה. קדימה זה אחורה. אז למה זה לא נותן לי? הוא כנראה, הוא לא מגיע כאילו. זה מגיע. זה מגיע לך עכשיו. עכשיו לא חזרה ל... יכול להיות שאם אני אעמוד פה זה יעזור, יכול להיות שהוא צריך... עכשיו תיכנס לזה ואז ייכנס. אוקיי, זה אחורה וזה קדימה. בואו נלך ישר אל הפסוקים. טוב, זה לא הולך, אני אומר, צריך לעמוד פה ו... בואו נלך, בסדר, אתה תעביר את זה? נלך ישר לפסוקים המוכרים במלכים ב' פרק י"ז, ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון ויצר עליה שלוש שנים. בשנת התשיעית להושע, הושע זה מלך ישראל האחרון, לחד מלך אשור את שומרון ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלך ובחבור, נהר גוזן והרי מדי. ויגל ישראל מעל אדמתו אשורה עד היום הזה. בעצם זה הסיפור, סיפור שנקריא מן המקרא, ו... האשורי, בעצם ממלכת ישראל חדלה מלהתקיים, בני ישראל במובן של בני ממלכת ישראל, גולים אל מעבר להרי החושך, למקומות שאנחנו לא באמת יודעים מה הם, חלחלח וחבור וכאלה דברים, ומאז ועד היום הם אבודים, עשרת השבטים אבודים, נכון, שפה ושם יש כל מיני דיבורים על שבטים שאנחנו אולי מוצאים אותם, אבל בגדול השבטים האלה הלכו לנו לאיבוד, וממלכת ישראל כאמור נפלה. לפי הסיפור של השומרונים, לו היינו יורדים פה קצת למטה אל הקריה, אל קריית לוזה הסמוכה לנו, והיינו שואלים את השומרונים, הסיפור שהיינו שומעים מהם זה שכל זה נכון, אבל האבל הוא שממלכת ישראל חרבה, רק שלא לא כל בניה גלו. זאת אומרת, חלקים מהם... סליחה? שיטה הייתה שאשור גילו את הפקידות הגבוהה. מיד, כן, נכון, מיד נדבר על זה. אבל הטענה של השומרונים היא שבעצם הם לא גלו לגמרי, יש כאלה מהם שנשארו, ובעצם הם אלה שתופסים את המקום שהיה מקודש מלכתחילה. ודיבר על זה קודם אהרון בתחילת דבריו, שבעצם לפי תפיסתם, לפי איך שהם מבינים את הסיפור, כשבני ישראל לחוצים את הירדן, הם מתיישבים, הם בעצם מקימים את המקום המקודש כאן בהר גריזים, יהושע בונה את המזבח בגבעות עולם, אם תראו את התמונה, גבעות עולם, האתר שבטח הייתם בו בסיור, והמסורות שאנחנו מכירים אותה אולי מירושלים, למשל עקדת יצחק, זאת התמונה הקודמת,
זה קורה כמובן פה ולא בירושלים, ורק יותר מאוחר בימיו של, לפני כן עוד, הם בעצם מצביעים על שושלת של כהנים, כהנים גדולים, כפי שאנחנו, שושלת שאנחנו מכירים אותה בספר דברי הימים, דברי הימים א', ויער אלוקי ישראל את רוח פול מלך אשור, את רוח תלגת פיל נסר מלך אשור, ויגלם את השבטים, הפסוקים שקראנו לפני רגע. בני לוי, כאן עכשיו מגיעה השושלת, שושלת המלכים, בני לוי גרשון קהת ומררי, ובני קהת עמרם יצהר וחברון ועוזיאל, ובני עמרם אהרון ומשה ומרים, ובני אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר. אלעזר הוליד את פנחס, פנחס הוליד את אבישוע, ואבישוע הוליד את בוקי, ובוקי הוליד את עוזי. כן, אותו אבישוע, כבר אני התחלתי לומר שהמשכן הוא קם פה בהר גריזים, כן? אבישוע שהיה כהן בשלשלת הזאת, הוא האיש שלו הם מייחסים את כתיבת ספר התורה ששמעו פה עד היום בהר גריזים, ספר התורה הקדום, עוד פעם, לפי המסורת שלהם. והוא הסבא של עוזי. ובימיו של עוזי הייתה מחלוקת עם אלי, כפי שתואר הורחב פה קודם, ואני רוצה לחזור על הדברים, ככה אין לי הרבה זמן. אחרי, בעקבות המחלוקת הזאת, אלי לוקח את הציוד ואת רוב האנשים, רוב העם שבעצם הולכים אחריו, ומקים את המקדש בשילו, כן, באוורטה, זה המקום שלפי המסורת קבור אבישוע, וקבורים אלעזר ופנחס ושבעים הזקנים, אבל בואו נתקדם מזה, כן, ומקימים את המשכן בשילו, אלי מקים את המשכן בשילו, בגלל המחלוקת שהייתה לו עם עוזי, שנשאר נאמן ונשאר בעצם לשמר את המסורת האותנטית. אגב, אם תשאלו את השומרונים, זה לא נכון להגיד שהם לא קוראים לעצמם שומרונים, זה לא נכון, אבל הם כן, הם כן אומרים שהמילה שומרונים מגיעה לא דווקא מהאזור של השומרון, אלא דווקא מהשורש, שין מם ריש. הם קוראים לעצמם שמרים. כלומר, הם אלה שמשמרים את המסורת האמיתית, ובעצם הם צאצאי ישראל האמיתיים, שמשיכים לשמור על המקום ועל הזהות המקורית ועל המורשת של מקום הקודש הקדום, ומעגנים את זה בפסוקים, כפי שהביא קודם אהרון. ונבוא עם זה הלאה, זה הסיפור לפי הנרטיב השומרוני. הנרטיב היהודי מספר משהו אחר לגמרי. משהו אחר לגמרי שבעצם גם נותן זהות אחרת לשומרונים. מלכים בית פרק י' ז', ויבא מלך אשור מבבל ומקוטה, ומעבה ומחמת וספרבעים, ויושב בערי שומרון תחת בני ישראל, וירשו את שומרון וישבו בעריה. אם נתמצת את הדברים, מה שעשו האשורים, אחרי שהם יגלו את ישראל, הם לא הסתפקו בהגליה הזאת, אלא גם יבאו ממקומות אחרים שבהם הם שלטו, יבאו לכאן, לישראל, כלומר, לישראל החרבה, לישראל השוממה, כל מיני גורמים אתניים ממקומות אחרים שקוראים להם קוטה ואווה וחמת וכדומה. בסוגריים, לכן עליו במסורת היהודית גם נקראים קוטים, כי קוטה היה אחד המקומות שמהם הם הובאו, וזאת עבודה של האשורים. הם עשו את מין טרנספר מאופח כזה, כן, גם הגלו את הישראלים מפה, כלומר בני ישראל, בני ממלכת ישראל, וגם הביאו, בשביל לא להשאיר את האזור בוואקום, הביאו לכאן כל מיני אוכלוסיות מרחוק. רגע שנייה, רגע. והיא בתחילת שבטם שם, לא יראו את השם, וישלח השם בהם את האריות, והיו הורגים בהם. והמשך הסיפור הוא שהם הביאו אתם את כל התרבויות, את כל הפולחנים הפגנים שהביאו מהמקומות שמהם הם הגיעו, ולכן הם נענשו באריות שפשטו והרגו בהם, ומתוך פחד הם התגיירו
כלומר, קיבלו על עצמם את, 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 את דת ישראל, את דת, את אמונת, אמונת ישראל, מתוך אותו פחד. לכן, הם גם מכונים במסורת שלנו היהודית, בחזל, הם מכונים בשם גרי עריות. על זה אני דלגר, תחזור לפסוק הקודם, דווקא לא, השנייה לפסוק, למקור הקודם, כן? אני רק רוצה שנשים לב. עכשיו זה כן עובד, מה קרה? רגע, שנייה, אני רציתי דווקא את הפוינטר. למעלה. אז ואנשי בבל עשו, סליחה, והיו עושים גוי גוי אלוהיו, והניחו בבית הבמות אשר עשו השומרונים גוי גוי בערים אשר הם יושבים שם. ואנשי בבל עשו את סוכות, בנות. ואנשי קוט, הנה הם הקוטים, עשו את נרגל. ואנשי חמת עשו את אשימה. והאבים עשו את נבחס. וכל מיני שמות של, של כל מיני אלים פגנים של לכו תדעו מה זה הדברים האלה. אחרי זה יש גם מולך. אבל הנקודה היא זאת. והיו, הנה, את השם היו יראים, ואת אוליהם היו עובדים. זאת אומרת, הם השיכו בעצם לשמור על זהות כפולה. גם, מצד אחד, גם קיבלו את, את האמונה, את, ה, את הדת המקומית, את הדת של הארץ הזאת, את דת, דת ישראל ויהודה בעצם. כל האל המקומי מקום ביחד, ביחד עם כל האלים. נכון. ותופעה שאנחנו גם מכירים אותה בהרבה מאוד הקשרים אחרים, גם באזור שלנו וגם לא. ו... שנייה, עכשיו השלחתי להשתלט על זה. ובאמת העניין הזה של קבלת נגיד עול מלכות שמיים נקרא לזה בשפה יותר דתית לצד המשך העבודה עבודת האלילים גרם להרבה מאוד התלטות איך להתייחס אליהם. אני אדלג על המקור הזה בשביל לחסוך בזמן. זאת נקודה שעמית אמר לפני רגע ונכון להדגיש אותה. הרעיון הזה של, של קראתי לזה טרנספר מהופח, כלומר, לעשות, להגלות אוכלוסיות ממקום אחר, ממקום אחד, וליישב אותם ממקום אחר, הוא רעיון שאנחנו גם מכירים אותו מתוך הכרוניקות הבבליות, האשוריות, סליחה. במקרה הזה אנחנו מכירים את הרעיון הזה מכתובת על גבי גליל, גליל טין, של סרגון השני, שבתרגום הוא פחות אומר כך, אנשי שומרון שעשו יד אחת עם מלך עוין לי שלא להיות משועבדים ולא לעלות את מנחת השיעבוד, והתחילו במעשי איבה נגדי, נלחמתי בהם ונלחלתי להם הפלה. לקחתי שלל, 27,000 כך וכך איש שישבו בה, רכבם והאלים בהם בטחו. 50 מרכבות, מעניין הדבר הזה של האלים שבהם בטחו. 50 מרכבות נטלתי לעצמי לחיל הרכב המלכותי שלי, ועת שריתה מושבתי בתוך ארץ אשור. את שומרון בניתי מחדש, ועשיתי הגדולה מי שהייתה לפנים. אנשים מארצות שכבשו ידי, הושבתי בה. ושר חצירי, העמדתי עליהם כפכה, ומיניתי אותם על בני אשור. כן, זאת אומרת, מה שהוא מתאר פה, בעצם די מתאים לתיאור, נגיד, לנרטיב היהודי של הסיפור הזה, ולפי אותו נרטיב, בעצם, השומרונים, סליחה, השומרונים אינם אלא צאצאי אותם עמים פגנים שהגיעו, שהובאו לכאן מבחוץ על ידי האשורים, באופן יזום על ידי האשורים, וקיבלו על עצמם את, את האמונה היהודית ברמה כזו או אחרת של נאמנות. איזה אחוז להערכתך 27,000 האלה מכלל הישראלים? אין לי שום הערכה, כי מהסיבה מאוד פשוטה שאין לנו, אין לנו מספרים של ממש. אנחנו לא באמת יודעים כמה הייתה בממלכת ישראל. אריה?
יודעים רק מה יש בתוך אזורים שבהם, בוא נאמר, אפשר לתחום, אפשר לתחום אותם בחומה או ביישוב. מכפילים את זה ב-50 של דונם. הכתובת הזאת מתייחסת לאנשים שהוא יגלן מעיר שומרון ואזורה. זאת אומרת, שומרון ואזורה, כי העיר הבירה היא הייתה העיר שבה מתפאר מלך בכתבי ניצחון. הוא לא מדבר על כפרים וערים אחרים. זה אחת מארבע כתובות כאלה. כן. הכתובת הזו שווה לעוד ארבע כתובות כאלה, ככה חמש כתובות שמדברות על אותו דבר. גם למנסרת לחיש, שגם הוא סוף פעם מזכיר תמיד את הערים החשובות, ולא חשובות. כן, בבקשה. מה שזה תגיד. יש ערבוב כזה. מגיעים הקוטים פה, ההחלפה. יש הגליה של הפקידות הגבוהה, מגיע לפה קוטים, והפשוטי העם שנשארו פה, התחברו איתם, והתחברו איתם. תראה, הבחנה הזאת שעושה בין פשוטי העם לבין ההנהגה, אני לא בטוח, אני לא משוכנע שזה נכון לגבי המקרה הזה, זה הגיוני אולי, יכול להיות שהשאלה שלך מושפעת מהסיפור של גלות יהודה, של סיפור החרש והמסגר, כן? אני לא שולל את ההיגיון שבדבר, כן? רק אני לא יודע לאשר דבר כזה, זה נכון לגבי השיטה של הבבלים, אנחנו יודעים, רואים את זה אצלם. האם זה נכון, האם גם האשורים, זה מה שהם עשו? אני מאמין, אני, אולי אם אני מתחבר לצד השאלה שלך, אם אני צריך, אני באופן אישי, מדבר כרגע על עצמי, אם אני צריך כרגע לבחור בין שתי הגרסאות האלה של הסיפור, הסיפור השומרוני והסיפור היהודי, ביחס למוצאם של השומרונים, אני באופן אישי מעדיף את שתי הגרסאות כאמיתיות. זאת אומרת, יש פה בעצם, גם זה נכון וגם זה נכון, כמאמר הבדיחה הידוע על הרב והרבנית. זה מה שאני כאילו... יש גרעין של אמת. זה מחבר אחד השני. יותר מגרעין, כן. זה מחבר שני ביחד. כן, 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 כן. כן, אבל ההבחנה... אם נסתכל גם על התנ"ך שלנו, אנחנו נמצא ישראלים שממשיכים לחיות כישראלים בממלכת ישראל. בוודאי. עד חורבן, אפילו אחרי חורבן בית המקדש, הם עדיין באים ובדרך פוגשים, אומרים להם, בית המקדש נחרב, והם כאילו אבלים. ולא רק בישראל החרבה, אתה פוגש אותם אפילו ביהודה. פליטים שלהם אפילו מתיישבים ביהודה, ו... נכון? אני מראה ששני הגרסאות נכון. אוקיי. בית ראשון, בית המקדש הראשון, בבקשה. אותם קוטים מחפשים, רוצים לקבל את גרי הריות, הם מחפשים לוויים וכהנים שירדו אותם את ה... נכון, וזה קטע שדילגתי עליו פשוט בגלל קוצר הזמן. כן, הסיפור שבאמת מגיעים, יש לזה, גם חז"ל מפתחים את העניין הזה, אבל יש בפשט של הכתובים, שמגיע אליהם כהן ולמד אותם איך להתנהג, בעצם מלמד אותם את התורה, והם מאמצים אותה. אפשר להעיר על זה? בשמחה. צריך להיות. קודם כל, באמת, ההתייקות שמעוני, זה מדרש מאוד מאוחר, וברור בדיוק מה המקורות שלו, אז בואו נשאיר את זה עכשיו בצד. ברור, בתוך הכתובים בתנ"ך, שהם הביאו כהן מבית אל. כהן מבית אל שווה כהן של ירובעם בן נבט. כהן של ירובעם בן נבט, פירושו כהן שלא מאמין בירושלים. כהן מאמין בבית אל ובדן. ויש לו את המסורת הישראלית שבה הכהנים ספק אם הם משבט לוי. שתיים, החודש או הלוח השנה הוא לא כמו לוח השנה היהודאי, כלומר היה לוח שנה ישראלי ולוח שנה יהודאי בהפרש של חודש כנראה. הדבר השלישי, שכמובן המקדשים המרכזיים זה לא בירושלים בשום פנים, אלא בית אל ודן. ואם התנ"ך כותב בפירוש, אם אתה הולך לפי הגרסה התנ"כית, הוא כותב שהביאו להם קודם בית אל, זאת אומרת המדרש הזה בכלל מדבר על כהן בירושלים, אז הוא מעבד את כל מה שכתוב. לא, לא בהכרח. מה שכתוב בפסוק זה שיכול להיות שהביא להם כהן גולם. החזיר כהן שהגלה מישראל, והוא זה שלימד אותם. אז מה? אבל הוא מבית אל. כן, אבל הוא מבית אל. הוא לא יהודאי, הוא לא יהודאי. כן, כן, כן. ישראלי. אנחנו מסתכלים על אחד מהדברים המעניינים בבית אל, בחפירות בבית אל, אז נראה שהיישוב או אפילו זה ממשיך להתקיים עד סוף, עד למעשה חורבן ממלכת יהודה. זה מסתדר עם רפורמת ישעיהו שנערכת בבית אל אחרי חורבן ישראל. זאת אומרת, ממשיכים להתקיים שם הגורמים ש...
של ממלכת ישראל החריבה. הנה עוד עמדות לכך שיש ישראלים שממשיכים לחיות כאן בארצות ואפילו לקיים שם חורבן. זה מה שעושה חזקיהו. נכון, זה מה שעושה יאשיהו. ואני בית למד, הוא מזמין ישראלי מאזור מנשה ומאזור אפרים והיו מצחקים בו. נכון, נכון, נכון. לכן אני אומר, זה שהוא הביא מבית אל כהן, אני חושב באמת מבית אל, ולא איזשהו כהן שהוא הוגלה, אלא מבית אל ממש. כן, יפה. תודה. תודה, אריאל הרן. כן, גלות, סליחה, קודם כל, כמובן, אחרי חורבן ישראל, מי שנשאר מבחינת העם היהודי, העם היהודי, מה שעתיד להיקרא העם היהודי, זה בעצם רק ממלכת יהודה. יהודה עצמה חרבה, כידוע לכולנו, 586 לפני הספירה, ועם שיבת ציון, הצאצאי יהודה שחוזרים ליהודה, מקימים את הפחווה שנמצאת במרכז ההר של שומרון, פלוס מה שאנחנו קוראים היום בנימין, לפחות בחלקים ממנו, פחוות יהוד, ואילו שומרון, נשארה פחווה, כי הרי השומרונים, אותם שומרונים, בין אם נתפוס אותם כך, את מוצאם, ובין אם נתפוס את מוצאם כך, הם לא הלכו לשום מקום, נשארו והמשיכו להתקיים כאן באזור הזה. ואנחנו גם פוגשים אותם עם שיבת ציון, ובספר עזרא, השומרונים תופסים מקום בין אותה קבוצה, אותן קבוצות שהכתוב מכנה צרי יהודה ובנימין, ובין הקבוצות האלה, סליחה, בין האנשים האלה, בין הגורמים האלה שמנסים להפריע לשבי ציון לבנות את ירושלים, נמצא גם סנבלת החורוני, שמקובל להבין שהוא בעצם נמנה לקבוצה הזאת של השומרונים. חורוני, כפי הנראה, הוא פשוט היה ממש כאן מחווארה, וזה גם מקור שמו של מחנה חורון שנמצא כאן למטה. מה שמנחה אז באותם ימים את עזרא הופך להיות לאבן יסוד לכל היחס שגלו היהודים, אנחנו כבר בתוך תקופה בית שני, אל השומרונים. יחס של חשדנות, יחס של ריחוק, אנחנו לא רוצים שתהיו שותפים איתנו בבנייה. הנה כך מופיע במשנה מסכת שקלים, הנוכרי והקוטי, כן, שימו לב להבדלה, להבחנה הזאת, כי היא קשורה למה שנדבר תכף, ששקלו, אין מקבלים מידם, כלומר, מדובר על שקלים לבית המקדש, אין מקבלים מידם קיני זווים, קיני זוות, קיני יולדות, כלומר, קורבנות, זה הכלל, כל שהוא נידר ונידב מקבלים מידם, כל דבר שהוא בגדר של נדבה, כלומר, לא חובה, אני יכול לתרום לבית המקדש אם אני רוצה, אז את זה מקבלים מהם. כל שאינו לא נידר ולא נידב, כלומר, זה קורבן חובה, אין מקבלים מידם. וכן מפורש על ידי עזרא, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוקנו. כן, אותו פסוק שלפני רגע דילגתי עליו בקוצר הזמן, אבל בעצם הרעיון הזה, היסוד הזה של הריחוק, הוא ילך וילווה את היחסים בין היהודים לבין השומרונים, מכאן ואילך, לתוך תקופת... אל תוך תקופת הבית השני, אני אדלג על זה. ויש לזה, לנושא הזה יש כמה ביטויים לאיבה הזאת שהולכת, רק תלך ותתפתח. אני חושב שהביטוי הבולט ביותר הוא הסיפור על אלכסנדר מוקדון שכובש את המרחב שלנו. אוקיי, נכון. וכאן אנחנו, ויש התלבטות. מה בדיוק קרה עם המקדש, לפי מה שמסופר כאן, המקדש אשר יתקיים, ביקשו לבוא אל עירם ולכבד גם את בית המקדש שלהם בהר גריזים, והמקדש על הר גריזים נשאר, כן, ואילו לפי חז"ל במסכת יומא, המקדש חרב, יש פה את ההתלבטות הזאת, אבל אני כרגע, עסקתם בזה כבר, אבל אני רק רוצה פה להתייחס לסיפור הזה כאבן דרך היסטורית, לאותם יחסי איבה, שבין היהודים לבין השומרונים שהלכו ו... סליחה? יש פה כמה וכמה הבדלים. בוודאי. יש פה כמה וכמה הבדלים, גם למי היה הכהן הגדול בסיפור, וגם על זה דיברנו. בואו נמשיך הלאה, נעזוב את זה. ואת זה בטח גם הזכרתם, נכון? אז יופי, אז בואו נמשיך.
כך או כך, בית המקדש השומרוני נחרב על ידי, הוחרב על ידי השומרונים, על ידי יוחנן הורקנוס, וכששמע הורקנוס על מותו של אנטיוכוס, יצא מיד למלחמה להרים בסוריה, ונוסף על כך את שכם את גרזים את האומה הקוטית, השוכנת סביב המקדש, הדומה בתבניתו לבית המקדש בירושלים, והיחסים בין השומרונים לבין היהודים רק הולכים ומקצינים. יש לנו כמה עדויות מעניינות, בין השאר, מתוך הברית החדשה, יש שתי נקודות שמבליטות את האיבה הזאת. הנקודה אחת היא הסיפור המפורסם על השומרוני הטוב. שאגב, יש מאמר שאומר שיש פה טעות במקרה השומרוני. שמה? שהוא ישראלי, כן. כשאנחנו רצינו להגיד ישראל, הגמרא אמרה, היהודי הפשוט מול האליטה הגמרית שזה הכהן ולוי. מבחינתו, כשהוא קרא ישראל, ישראל במושג אצלו זה השומרוני, סמרי. אז הוא תרגם כהן ולוי כמו שצריך, לעומת את הישראל, הוא תרגם כשומרוני ולא כמו שאנחנו. זאת אומרת, הוא לא הבין את המושג. יפה. הסיפור הולך ככה, בעצם מסופר במשל, והנה חכם אחד קם לנסותו ואומר, מורה, מה יעשה ואירש חיי עולם? ואומר אליו, יש אומר אליו, מה כתוב בתורה, איך אתה קורא? ויען ואומר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך ובכל מעדיך ואת רעך כמוך. זאת אומרת, הוא שואל אותו, מה אני צריך לעשות כדי להיות, כן, למדתי את כל התורה רגל אחת, כן, סוג של אולי, של הקבלה לסיפור של הלל, שאגב מתרחש באותה תקופה. והוא אומר לו, יש הוא אומר לו, הנה, זה הדברים שאתה, הוא לימד אותו את כל התורה לרגל אחת, כן, השיבות, תעשה זאת וחיה. והוא חפץ להסתדק, הוא רוצה עוד להתחכם. ואומר לי, ישוע, ומי הוא ראי? והאם ישוע ואומר, איש אחד ירד מירושלים מיריחו. ונפל בידי שודדים, והם יפשיטו וגם צאו ויעזבו אותו, והוא עומד בין מוות לחיים וילכו להם. בעיקר מקרה, הוא כהן אחד ירד בדרך ההוא, והיה אותו ויעבור מעליו, הוא רואה בן אדם פצוע לצד הדרך, לא מתייחס, לא מסתכל, מפנה את המבט, ממשיך ללכת. והנה שומרוני, והנה גם איש לוי נקרא במקום, ויגש ויר אותו ויעבור מעליו, גם כן, לא מתייחס. והנה שומרוני הולך בדרך, ויבוא עליו ויר אותו ויאמו מאב. ויגש אליו ויחבש את הצעה, ויסוכם בשמן ויין, וירכיבו על בהמתו, וילכו אל המלון, ויחלקלהו. ולמחרת בנוסו הוציא שני דינרים, ויתן לבעל המלון, ואומר אליו, כלכל אותו, כלומר, תדאג לו. בקיצור, דווקא שומרוני עושה את החסד הזה, ואז, ואתה מינימום שלושה היה בעיניך הרע לנופל בידי השודדים, ויאמר לו עושה עמו את החסד, ויאמר לו יהושע, לך ועשה כן גם אתה. כלומר, זה לא משנה מה היחוס שלך, אם אתה כהן או לוי, וכן, הערה פה איך להבין את הסיפור, איך לקרוא אותו נכון, אבל אם נקרא אותו לפי הקריאה המקובלת, מי שבעצם במשל הזה של, שמביא ישו, האיש, שהייתי מצפה שהוא יהיה האיש הרע בסיפור, כלומר, האיש שלא הייתי מצפה ממנו להיות גומל חסד, לא הייתי מצפה ממנו להתייחס ליהודי שזקוק לעזרה, הוא השומרוני. למה לא הייתי מצפה? כי לא הייתי חושב שדווקא הוא יבוא לעזור לך. ותחשבו בימינו, על מציאות ימינו היום, אם מישהו רוצה לתת נגיד משל, על משל דומה נניח על מצב שבו יש לו עלינו, כן, פיגוע בחווארה, כן? ואז במשל אתה אומר, מי אתה מצפה שיבוא לעזור לך? יבוא רכב ישראלי, יסתכל וימשיך. יבוא רכב ישראלי, והנה דווקא ההוא דווקא שלא היית מצפה בא ועוזר להוא שנפצע. דרך אגב, מעניין שדווקא, נדמה לי שזה משהו חסר תקדים, שהסיפור הזה הוא סיפור שקיבל זיהוי גיאוגרפי בשטח, שהוא בעצם סיפור שלא היה ולא נברא, הוא לא היה אמור להיות נברא ונוצר, אלא בסך הכל הוא משל. ולא שדובר במשל, הסיפור קיבל מקום בשטח. זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת, חוזרים לאזור שלנו כאן, מהשומרוני הטוב חוזרים אלינו, בספר יוחנן, מסופר על ישו שמגיע פה לאזור שלנו, בעצם ארץ יהודה והלך שנית הגלילה, והיא לעבור דרך ארץ שומרון, הולך צפונה, ועובר על ציר 60, מגיע פה לאזור שלנו, ויבוא לעיר מערי שומרון, ושמה סוחר, ממול חלקת השדה, מזוהה עם אסקר, כן, ובכלל העמק, שסמוך לאסקר, נקרא סל אסקר, כן, כלומר, השם שרד עד ימינו, ממול חלקת השדה שנתן יעקב ליוסף בנו, עוד אחת הסיבות הטובות למה לזהות את קבר יוסף היכן שהוא היום. הוא היה מסתדר גם בלי זה, הזיהוי הזה, אבל זה עוד תמיכה לכך, אבל זה היה בסוגריים.
ושם באר יעקב, מזוהה גם ימינו, יש היום כנסייה, כנסייה שנמצאת גם היום, רואים אותה פה למעלה מהתצפית עם הכיפה האדומה, וירשוע היה עף מן הדרך וישב לו על הבאר, הבאר שנמצאת בתוך הכנסייה, ועד כשעה השישית, ותבוא אישה שומרונית לשאוב מים, ואומר אליה ישוע, תני לנה לשתות, תני לנה לשתות, כי תלמידיו הלכו העירה לקנות אוכל, העיר הזה כנראה לשכם, ותאמר אליו האישה השומרונית, אני יהודי אתה, והכרחה תשאל ממני לשתות, ואנוכי אישה שומרונית, כי לא התערבו היהודים עם השומרונים. והיה ישוע ואומר אליה, לא ידעת את מתת האלוהים, ומיר זה אומר לך, תני לשתות מים, כי אתה שאלת ממנו ונתן לך מים חיים. חבל שאת לא יודעת אם את מדברת, זה מה שהוא אומר לה. אבל זה לא העניין שלנו, העניין שלנו זה הפסוק הזה, כן? כי היא מתפלט בכלל שהוא פונה אליו, מבקש בכלל שתתן לנו לשתות מים, מה פתאום תדבר איתי, הרי שומרונים לא התערבו עם היהודים. שתי דקות נשאר לי. אז תריץ את זה הלאה. בואו נמשיך את זה, נעזוב. נעזוב גם את זה. וחורבן בית שני, שנת 70 לספירה, חותם אותנו היהודים בחותם שחור. את הסיפור הזה של חורבן בית שני, השומרונים, הסיפור עובר לידם. הם לא חלק מהסיפור, הם לא לוקחים חלק במרד, הם לא לוקחים, הם מבחינתם, יהודה מורדת, אבל זה לא תופס אותם, והם לא נפגעים מהמרד הזה. כך גם לגבי מרד בר כוכבה. עוד מעט יהיו להם את המרידות שלהם, תכף נשמע על זה בהרצאה הבאה, כן? אבל בשלב הזה של המרידות נגד הרומאים, הם לא לוקחים שום חלק. בשלב הזה, בחז"ל אנחנו רואים התלבטות, המשך של התלבטות בעצם איך להתייחס אליהם. כי לצד האיבה שדיברנו עליה קודם, שהולכת ומתפתחת במהלך ימי הבית השני, לצד האיבה הזאת, השומרונים בסך הכל ממשיכים באורח חייהם שקרוב לאורח החיים היהודי, כן? ולא סתם קרוב, אלא מצוות שהם לקחו מהתורה שלנו היהודים, הם מקפידים על זה אפילו יותר טוב מאיתנו היהודים בעצמנו. וההתלבטות הזאת מופיעה בחז"ל בכמה הקשרים, רגע שנייה, בגמרא בקידושין, רבי ישמעאל סבר כותים, גרי עריות הם, וכהנים שנטמעו בהם, כהנים פסולים היו. מה שהתייחסות, איך להתייחס לכהנים שנטמעו בהם, שהם כן, הכהנים שלהם, האם הגירות שלהם היא גירות שאפשר לקבל אותה מבחינה הלכתית? אז רבי ישמעאל סבר שהם גרי עריות, הם לא התגרו באמת, ולכן הכהנים שעובדים איתם הם כהנים פסולים, הם בעצם גויים למעשה, אומר רבי ישמעאל. רבי עקיבא סבר, כותים גרי אמת הם, וכהנים שנטמעו בהם כהנים כשרים. כלומר, יש פה התלבטות. רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מצווה שהחזיקו בכותים הרבה מדקדקים ביותר מישראל. כן, ולמה מה אין בקין? לפי שאין בקין בתורת קידושין וגירושין. אין בקין, זאת אומרת שהם לא נוהגים קידושין וגירושין בהלכות שאנחנו מכירים. ולכן יש שם בעיה גדולה מבחינה הלכתית, עם ממזרות וכל מיני בעיות כאלה, שלא מאפשרים לנו בעצם להכיל אותם. אבל אפשר באופן עקרוני לקבל אותם. וההתלבטות הזאת מלווה את חז"ל בכמה וכמה שאלות הלכתיות. ונעזור את המקור הזה, נלך הלאה. ובזה אני אסיים בגלל קוצר הזמן. בגמרא מסכת חולין. הגמרא שואלת, מה הייתה מגז רובי רבנן? למה חכמים הרחיקו אותם, את השומרונים, את הכותים? כי היה דרבי שמעון בן אלעזר שדרי רבי מאיר להטוי חמרה מבי כותאי. סיפור על רבי שמעון בן אלעזר ששולח את רבי מאיר להביא יין מבין הכותים. אשכח היהו סבא, הוא מצא איזה זקן בדרך, וזה כנראה קורה איפשהו פה באזור שלנו, בארץ הכותים, בארץ השומרונים. והוא, יש שם איזשהו דו שיח שמה שנשאר ממנו זה הדבר הזה, אמר לו, ושמת סכין בלואיך עם בעל נפש אתה. כלומר, עדיף שתשתוק. זה בעצם, הלך רבי שמעון אלעזר וסיפר דברים לפני רבי מאיר וגזר עליהם. גזר עליהם, כלומר גזר להרחיק אותם, להיפרד מהם סופית. מה הייתה אמה? למה? אמר רבי נחמן בר יצחק, דמות יונה מצאו להם בראש הגריזים שהיו עובדים אותה. כלומר, אז למה, מה, כאילו, מה קרה שם בעצם? שבדיוק, לא ברור בדיוק מה זה דמות יונה, אבל הכוונה הייתה להגיד שהם עובדי אלילים. הכוונה בדיוק ככה, הכוונה הייתה להגיד שהם עובדי אלילים. הגמרא ממשיכה מספרת סיפור נוסף שהוא בעצם אותו סיפור, אבל לא אותו סיפור. רבי יצחק בן יוסף שדרי רבי אבאו להטוי חמרה מבי כותאי.
אשכחה הוא סבא, אמר ללקן שומרי תורה. פה הסיפור כבר עם פרט, יותר, פרט נוסף שהוא גם עוזר לנו טיפה להבין יותר את הסיפור. אומר לו אותו זקן שומרוני, אומר לו, מה אתה מחפש פה? אין פה שומרי תורה, כלומר אנחנו לא שייכים אליכם, אנחנו לא חלק מכם. הלך רבי יצחק וספר דברים מפני רבי אבאו, והלך רבי אבאו וספר דברים מפני רבי עמי ורבי אסי. לא זזו משם עד שהסאום גויים גמורים. כלומר, שוב, המסקנה היא אותה מסקנה, אבל בסיפור השני אין לנו פה דמות של יונה בראש הר גריזים. אבל ברור שנדבר פה בשני סיפורים שהם מאוד דומים ואפילו עוקבים אחד לשני. עוקבים אחד לשני. מה בעצם ההבדל המשמעותי בין שני הסיפורים? נכון. נכון, ואני פעם שאלתי את יפת פה, הכהן, על הסיפור הזה, והוא אמר לי, עזוב אותי עם השטויות שלך בחייך, עזוב אותי עם השטויות שלך. לא, רציתי לשאול איך הוא מסביר את היונה הזאת, כי ידעתי שהוא יגיב בזה, אבל אמרתי, מה הוא חושב על היונה הזאת? אבל בכל זאת יש פה שני סיפורים, וההבדל המשמעותי בין השני סיפורים זה הדמויות. בעצם הסיפור הראשון, הסיפור הוא מתקופת התנאים. רבי מאיר, רבי שמעון בן אלעזר, אלה דמויות של תנאים מהמאה השנייה. הסיפור השני הוא סיפור על המוראים, רבי אבאו, רבי עמי, רבי אסי, חותמי התלמוד, במאה הרביעית, כן? אלו שתי תקופות שונות, 200 שנה מפרידות את שני הסיפורים האלה, ואלה 200 שנה שבהם חז"ל עסוקים הרבה מאוד בהגדרת הזהות היהודית. פעם אחת כלפי הבעיות האלה מול הרומאים, פעם שנייה בתקופת הבעיות שאלה היו להם מול הנוצרים הביזנטיים, ואת הגדרת הזהות הזאת הם עושים כמו שמגדירים זהות הרבה פעמים, בשלילת הזהות של האחר. אני ככה, עד יש שנשלול את הזהות של האחר, אני אסביר את הזהות שלי. זה לא שהם לא עסקו בזהות על דרך החיוב, אבל לקחנו פה את הסיפור הזה, ובעצם מה שאומרים מאחורי הסיפור הזה הוא בעצם בעצם חידוד ההבדלים בין יהודים לבין שומרונים, הבדלים שבעצם ילכו ויעמיקו ולא יתחברו בעצם עוד לעולם, אולי עד התקופה שלנו, עד עת שלנו, שבה אנחנו חזרנו שוב לתת יד אלו לאלו, השומרונים והיהודים, אבל מה שיקרה מכאן ואילך זה השומרונים מאוד בתקופה, החל במאה השנייה ועוד יותר במאה הרביעית, השומרונים מאוד מאוד נוכחים פה בזירה, מאוד נוכחים, לא רק בארץ שומרון, אלא גם צפונה עד בית שען לפחות, דרומה עד הנגב ואשקלון, והם מאוד מאוד נוכחים. בתקופה הביזנטית הם בתורם של השומרונים לעשות את מה שאנחנו עשינו, פעם אחת מרד גדול, פעם אחת מרד בר כוכבא, קראו לזה אחרת אמנם, אבל זה יהיה נושא של ההרצאה הבאה, מרידות שבעצם בסופם הם פשוט כמעט נכחדו, אלה שלא נכחדו, התערו עם הזמן, התבוללו קוראים לזה, בעיקר בתקופות המוסלמיות, וקרוב לוודאי שצאצאיהם הם אלה שחיים פה עד היום, ואפילו במקרים מסוימים אפילו נושאים את שמותיהם. זה ככה היה ב... רבי אבאו כובש אותם בקיסריה. גם בקיסריה, היה רוב השומרונים בקיסריה. נכון מאוד, היה רוב השומרונים בקיסריה. תודה רבה, אנחנו ניתן זמן לשתי שאלות. רגע, שנייה, לאריה יש לי משהו להעיר, שנייה, רגע. המסורת השומרונית פשוט אומרת שקודם כל המפלג זה אנחנו. אנחנו. הם נשארו במקום, לא הלכו לשום מקום. הם נשארו בזהות המקורית, הם שומרים על המקום המקורי, ומי שהתפלג זה אנחנו. הסיפורים האלה על הפגניות הם דוחים מכל וכל. אמרתי קודם שאני עשיתי ניסיון, למרות שדעתי את התשובה מראש, עשיתי ניסיון. הם דוחים את העניין הזה מכל וכל. והם טוענים שכל הסיפור הזה על אמונות פגניות שמורבבות בתוך האמונות, זה הכל בו במייסס.
זה, הם תשאלי אותם, הם יגידו לך שאין שום מרכיב פגני כלשהו בתפיסה הדתית שלהם, הם מאמינים באל אחד, במלוא מן המילה, וכל הסיפורים האלה על, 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 על התרחקויות, זה הכל בעצם דברים שאנחנו היהודים עשינו, מתוך מגמות פלגניות שלנו. ובעצם אם הייתי פה השומרוני, והייתי צריך להתמודד עם השאלה שלך, הייתי אומר לך, אותי את שואלת. אתם פילגתם, אתם תסבירו לי למה התפלגתם. אותי לא צריך לשאול למה התפלגתי, אני לא התפלגתי לשום מקום. תודה רבה. תודה, טוב. תודה לכם. בסדר גמור. תודה. יאיר, כבוד. אני חושב שאנחנו...